لا يا زلمه طلع طلع هذا مش مشوار هذا مش مشوار مصطفى يا زعوف مش شرب وانت اخراك اللي خبيرين في لا مصطفى يا زعوف יונית, יונית, את יודעת מה אני עצבני עלייך? עליי, מה קרה? שאלית על זה רק עכשיו. שרפתי אותו מזמן. יונית, פרות. פרות, קח הביתה, פרות. שמרים, רוז, שמרים, אחי. נגיד עומרי כולו, אבל... תראה את האלטר, משה.